שלום וברכה. אני רוצה לדבר על פרשיית משוח מלחמה, פרשיית השבים מן המלחמה, אלו שלא יוצאים למלחמה. למעשה, אם נסתכל על המסגרת של הפרשייה, פרק כף של דברים כולו עוסק במלחמה. יש שם שלוש פרשיות. הראשונה היא הנאום של הכהן המשיח, שעוסק באלה שלא יוצאים למלחמה. השנייה היא מצוות הקריאה לשלום. והשלישית, האיסור לכרות עץ מאכל כחלק מן המלחמה. במבט כללי נראה ששלושת הפרשיות האלה הן אמנם עוסקות במלחמה, אבל למעשה עוסקות בהגבלת המלחמה. הפרשייה הראשונה אלה שלא יוצאים למלחמה, הפרשייה השנייה הקריאה לשלום, שמהווה למעשה תחליף או דרך אחרת להשיג את מטרת המלחמה, ובאמת אם הקריאה לשלום מתממשת אז לא תהיה מלחמה. והפרשייה השלישית מגבילה את האינטרס המלחמתי, לפעמים צריך לקרות עצים עכשיו בשביל המצור, בשביל לפרוץ לעיר, והתורה אומרת יש לזה גבול, אסור לך להשחית את העץ, למרות שמבחינה מלחמתית זה הדבר הנכון לעשות, אסור לך להשחית את העץ כי אדם מצא שדה וכו'. מי הם אותם השבים מן המלחמה ומה מהותם? אז אם נשים לב, יש שלושה מקרים בפרשייה, או שלושה, אולי שלושה פרטים וכלל, או שלושה מקרים ספציפיים ומקרה אחד כללי. המקרים הספציפיים זה מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך ואשוב לביתו וכולי, ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, והמקרה השלישי הוא מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה. בית, כרם, אישה, אדם, ובשלושת המקרים האלה, כמובן יש לשים לב שמדובר על אדם שהוא במין שלב ביניים כזה, הוא כבר בנה בית אבל הוא עוד לא חנך אותו, הוא נטע כרם אבל הוא עוד לא חילל אותו, הוא הרס אישה אבל הוא עוד לא לקח אותה. יש מקום לשאול מה מיוחד באנשים האלה. מה מיוחד? למה הכאב, הפסוק מסיים, כן, למשל, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך ואשוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אשר יחנכנו. זה באמת סיפור קשה, אבל האם זה סיפור קשה יותר ממישהו שימות במלחמה שהוא כבר נשוי ויש לו 10 ילדים והוא כבר חי בבית? האם אדם שנטע כרם ולא חיללו, כואב יותר אובדן האדם הזה, מאשר אדם שכבר מוציא מהכרם הזה 10 שנים פירות ועושה יין? האם אדם אשר הרס אישה ולא לקחה כואב יותר מאדם שכבר נשוי שנים רבות? הדברים קשים, וכך באמת מקשה אברבנאל. הנה השכל בלתי סובל שיקשה על האדם שאיש אחר יחנך את ביתו, שעדיין לא דר בו ולא שלמה מלאכתו, יותר משיקשה עליו שהבית אשר דר בו ונתעדן בתוכו איש אחר ירשנו. וכן בעניין האישה, יותר יקנה האדם על אשתו שכבר לקחה, יותר משיקנה על רוסתו שלא נתייחד עמה. כך מקשה אברבנאל. ואכן באמת פרשנים רבים, ביניהם הרמב"ן והרשב"ם, הסבירו שבאמת זה לא, השאלה שהצגתי, אברבנאל כבר מתייחס לדברים בצורה שונה, אבל השאלה בדרך שאני הצגתי אותה היא לא נכונה פשוט. לא מדובר על סיבה שמדגישה את גודל הצער של אותם אנשים אם ימותו, את גודל האובדן אם ימותו אותם אנשים, זו בכלל לא הנקודה של הפרשייה, הנקודה היא הפחד. החשש של אדם כזה, הפחד של אדם כזה, והסיכון שלו את המלחמה, הסיכון שהראש שלו לא יהיה במלחמה, אלא יהיה בבית גדול יותר. וזה דבר שניתן להבין. אדם שנמצא בדיוק במצב הלא גמור הזה, בדיוק במצב שהוא כבר הכין את הכל אך עוד לא מימש, הראש שלו לא כאן. הראש שלו לא כאן והוא יסכן את המלחמה. כך כותב למשל הרשב"ם, ילך וישוב לביתו, שיש נותן לליבו כשהולך למלחמה ודואג, שמא אין לי מזל לחנך את ביתי או את אשתי או את כרמי, ולכך גרה מזלי ללכת עתה במלחמה, ומתוך כך ירא למות. זאת אומרת, הסיטואציה הזאת שהמלחמה מתחילה בדיוק כשהאדם עוד שנייה נכנס לבית, עוד שנייה התחתן, יכולה בעיני הרשב"ם לגרום לאדם להיכנס לתפיסה שמזלי גרם לי. אז זה מזל רע, ומתוך כך הוא גם לא יילחם כמו שצריך, ובעצם יזיק למאמץ המלחמה. ובעצם אומר הרשב"ם כך, ושלושה מעשים הזכיר, בית ואישה וכרם, ובסוף כולל כל הדברים, מי האיש הערב רך הלבב, בין באלו שאמרנו, בין בדברים אחרים. כמעט אפשר לומר ששלושת הפרטים הללו הם רק פירוט של הכלל העקרוני. מי האיש הערב רך הלבב. יש כאן דוגמה לשלושה אנשים שמטבע הדברים הם יראים ורקי לבב, והם אלה שצריכים לשום מן המלחמה. כך גם כותב הרמב"ן בצורה שונה, וציווה על השלושה אלה לשוב, כי ליבו על ביתו וכרמו ועל אשתו וינוס. זאת אומרת, אדם כזה משאיר משהו לא פתור מאחוריו, והוא פשוט יברח מהמלחמה. אנחנו יודעים שבריחה מהמלחמה היא לא רק פספוס של אותו אדם, כי אם כן, אז מה הבעיה? שיצא ומקסימום מברח. פריחה מהמלחמה פוגעת בכל המאמץ, ובעצם תחילת נפילה ניסה, והיא תבריח גם את אותם אלה שיש להם אומץ לב. עד כאן דברי הרמב"ן והרשב"ם, וכאמור יש עוד פרשנים שהולכים בכיוון הזה. אמנם רש"י דווקא הדגיש את עוגמת הנפש שיש במצבים האלו, ואיש אחר יחנכנו, אומר רש"י, על מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ודבר של עוגמת נפש הוא זה. ויש כאן עוגמת נפש מיוחדת
דווקא בשלושת הדוגמאות האלה של בניית בית ולא חנכו, נטע כרם ולא חיללו, הרס אישה ולא לקחה. אם נתבונן בשלושת הדוגמאות האלה, בית אישה וכרם, נראה שהם מופיעות גם במקום אחר בתורה, בפרשת הכללות בכתבו. אישה תארס ואיש אחר ישכוונה, בית תבנה ולא תשב בו, כרם תיטע ולא תחללנו. גם בכללה, שלושת הסיטואציות האלה של אדם שכבר בנה אבל עוד לא נכנס, שכבר נטע אבל עוד לא חילל, הם מבטאות יותר מכל את הכללה, את החורבן, את הנוראות שיש בהתמוטטות של עם ישראל. מעניין לשים לב שהסדר כאן שונה מהסדר בפרשיית השבים מלחמה, בפרשיית הכהן המשיח. בכהן המשיח קודם כל מופיע הבית, אחר כך הכרם ואחר כך האישה, ואילו כאן מופיע קודם כל האישה, אחר כך הבית ואחר כך הכרם. חזל כבר עמדו על הסדר, על המשמעות של הסדר הזה, וכתוב ככה, תנו רבנן, אשר בנה בית, אשר נטע כרם, אשר הרס אישה, לימדה תורה דרך ארץ, שיבנה אדם בית ויטע כרם ואחר כך יישא אישה. ודרך הארץ בעצם מלמדת אותנו את מסלול חייו של האדם, קודם כל יבנה בית, אחר כך יטע כרם ואחר כך יישא אישה. יש כאן סוגיה מעניינת, הרמב״ם הביא את הדרשה הזאת של חז"ל, אבל שינה את הסדר. כתב קודם כל לטעת כרם, ואחר כך לבנות בית, ואחר כך לישא אישה, וכבר רבים עסקו בדברים הללו של הרמב״ם. הרמב״ם גם עסק בהיפוך הסדר, בכך שבקללות קודם כל מופיעה אישה, אחר כך הבית ואחר כך הכרם. אומר הרמב״ם, זה באמת חלק מסימני הכללה. חלק מסימני הכללה זה שמתהפכות היוצרות, ובעצם חייו של האדם לא הולכים בדרך ארץ ולא הולכים כסדר, אלא מתהפכים. כך או כך, זה רק בהערת אגב, העיקרון העולה הוא ששלושת השלבים הללו, נטיית הכרם, בניית הבית ונשיאת האישה, מהווים בעצם איזושהי השלמה של חיי האדם. אבל עדיין ניתן לשאול, מדוע דווקא עליהם חוזרים באורחי המלחמה, מה מיוחד בהם? אפשר להציע שבאמת המקרים האלה הם מקרים מיוחדים. מה הכוונה? יש כאן איזשהם רגעים של טרום מימוש. האדם, בכל הדברים האלה יש שני שלבים, שלב של ייעוד ותכנון ושלב של כניסת החיים. כן, כמו איזושהי הכנת כלי והכנסת התוכן אל תוכו. שלושת המקרים האלה האדם בנה את כל ההקשרים, יעד, הכין, הכיר, עשה את כל ההכנות, אבל עוד לא הכניס את חייו פנימה, עוד לא מימש. זה באמת רגע, הרגע של המימוש עצמו הוא באמת רגע מיוחד, רגע ראשוני, רגע כמעט של לידה. יש בו משהו עדין, משהו בגלל העדינות שבו יש בו גם איזושהי סכנה, איזשהו סיכון מיוחד שמופיע ברגעים כאלה של הכל כבר מוכן, אבל עוד לא קרה באמת מה שאנחנו מצפים שיקרה, עוד לא נכנסו החיים באמת אל תוך המסגרת שבנינו להם. והרגע הזה הוא גם רגע שאין בו חטאים, הוא רגע מאוד מאוד נקי. מטבע הדברים, כל כניסה לבית, נישואים עם אישה, כרם, בכל הדברים עוד יחולו קלקולים, עוד יחולו פגמים, עוד יחולו חטאים, זה טבע העולם, ויחולו, אחר כך גם תהיה תשובה ויהיו תיקונים, אבל ברגע הזה של המימוש, הוא רגע נקי לגמרי, גילוי טהור ונקי של החיים, שפוגשים את המציאות, כן, האדם שפוגש את האישה, האדם שפוגש את הכרם, ואוכל ממנו בקדושה, והאדם שנכנס לתוך ביתו, זה רגעים של חניכה, של חידוש. ובאמת ברגעים האלה, יש, נאמר את זה הפוך, מהצד הרע שבדבר, דם כדרך פרשת הכללות, החילול של הרגעים האלה בידי זר, בידי אחר, הוא הפגיעה העמוקה ביותר בחייו של האדם. זאת אומרת, שהרגע הזה שבו האדם כבר הכין את הכל אבל עוד לא ממש, ובא מישהו אחר וממש במקומו, וכך יש פגיעה עמוקה בחייו של האדם. המקובלים, באמת בפירושיהם על התורה, נגעו בנקודה הזו, ככה כתב הרקנתי, המקובל רבי מנחם רקנתי, יקרים מתוך דבריו, כותב כך, דע כי אלו השלושה מזומנים לפגיע העולם יותר מאנשים אחרים, ומידת הדין מקטרגת עליהם. דוק ותשכח, בכל המקומות שחטאו ישראל במדבר, רובם היו בעת מעלתם הגדולה. הלוחות הראשונים השתברו בסיבת העגל וכולי, וזהו מאמר חז"ל, ליקה כתובה דלורמו בתיגרה. אין כתובה בלי מריבה. דווקא ברגעים המיוחדים האלה, ברגעי הגדולה האלה, זה רגעים שיש בהם סכנה גדולה של הרס ושל חורבן. ברגעים האלה אמרה התורה, אדם כזה שנמצא בשלב זה, שלא יוצא למלחמה. למעשה יש כאן גם מסר אולי, שהוא מסר לא רק לאלה שחוזרים אל המלחמה, אלא גם לאלה שיוצאים למלחמה. האדם יוצא למלחמה והוא עלול להיהרג, הוא נלחם למען משהו. אם כולם יוצאים למלחמה, ואם לא נשאר למעשה שום דבר מאחור,
לפעמים דווקא זה משהו שמגדיל את הפחד, שמשכיח שאנחנו נלחמים למעשה בשביל החיים, בשביל הכרם, בשביל הבית ובשביל האישה, והשווים מן הלחמה משדרים גם לעם שהולך קדם, גם לא באים כדי לא להפחיד את העם, אבל גם משדרים לעם, יש למה לחזור. אנחנו יוצאים כדי להילחם על החיים שלנו, על הבית, על הכרם ועל האישה. אמנם כל זה במלחמת הרשות, כידוע במלחמת מצווה, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה, וכמו שמעריך הרמב״ם, שבמלחמה, אחרי שאדם כבר יוצא למלחמה, זה נכון גם לגבי מלחמת הרשות, שאדם כבר נמצא במלחמה, הוא לא צריך לחשוב עכשיו על הבית, על הכרם, על כל מה שהוא השאיר מאחור, כי זה דווקא מה שיפגע במאמץ המלחמתי שלו, הוא צריך להיות נעול על המלחמה עצמה, צריך להיכנס אליה בכל כוחותיו, אבל המסגרת הכללית של פרק כף, הקריאה לשלום, האדם, כי האדם עץ השדה ואיסור השחטת העץ ופרשיית השבים מן המלחמה, מלמדים בעצם שהמלחמה נמצאת בתוך הקשר, נמצאת בתוך הקשר שבא להאריך חיים, שבא לבנות חיים, שבא להוסיף שלום בעולם, ולא חלילה לקצר חיים ולפגוע במימוש החיים של האדם. בעזרת השם שנזכה שיהיה שלום בינינו, ושכל האנשים, כל מי שנוטע כרם יזכה גם לחלל אותו, כל מי שמולה בית יזכה גם להיכנס אליו ולחנוך אותו, וכל מי שמארס אישה יזכה גם בעזרת השם להתחתן איתה, בעזרת השם שנזכה לשלום גדול בעולם, שתהיה שבת טובה ושמחה, שבת שלום.